חברים יקרים שלנו שהתכנסנו כאן הערב לכבודכם, כדי להודות לכם. ועכשיו זה הזמן שלכם להיות יותר למען עצמכם, להיות יותר למען משפחותיכם, להכיר תחומי לימוד ועיסוקים חדשים, לפתוח מעגלים של היכרויות, לזמן לעולמכם חוויות אחרות, להגשים חלומות ששנים הרבה נחו להם בצד, ממתינים לכם שרק תתפנו לכם קצת. לכן פורשי העירייה שמור של מקום של כבוד למשפחתנו המיוחדת. תמיד תהיו חלק רצוי ואהוב במשפחה הגדולה של עיריית רעננה. שנים רבות עבדנו יחד בשותפות מלאה והגענו להצלחות ולהישגים, הרבה מאוד בזכותכם. ואני רוצה להגיד לכם תודה מקרב לב כתושב העיר והיום כמנכ"ל העירייה. אני מבין היום את העוצמה הזאת, למה רעננה הגיעה למה שהיא הגיעה, והיא באמת העיר היום מספר אחד בישראל. בעצם אתם לא נפרדים מעירת רעננה, אתם ממשיכים להיות חברים במשפחה המפוארת הזאת של עירת רעננה, קהילת גמלאי עירת רעננה. יש לנו את הכוח וכעת גם את הזמן להתחיל דברים שרצינו מזמן. אז ניקח את העוצמה והתבונה הטמונים בנו ונצעד איתם הלאה אל עתיד מבטיח. בשם כל הפורשים אנו מודים לכל מי שתרם, עזר ויזם את הערב המרגש הזה. בכם, מנהלים, מנהלות, עובדים, פסיפס נדיר ויפהפה של עיריית רעננה. ויש בליבי צער אמיתי של פרידה. העירייה הזאת הייתה לי בית, ואתם הייתם כמו משפחה. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fourth.
was strong, but you need to prove. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight over three.